לא, לא קשור, אני מצלמת את עצמי כדי לראות איפה הטעויות. הנה, היא תגיד לך שככה לומדים הכי טוב. נכון, אור? שברגע שאתה מצלם את עצמך, אתה רואה מצאת הטעויות שאתה לא מרגיש בקרב. כן. נכון? בגלל זה אני מצלמת, לא כי אני איזה מתלהבת או משהו. אחרת הייתי, לא יודעת. אחרת הייתי אומרת שאני איזה אלופה או משהו. או מנסה לעשות מעצמי משהו, אבל משתדלת להיות כנה. איזה יופי. אה? מה? שלי, שלי. אופיר ראש, איזה חמוד אתה, אני לא יכולה. יאללה דם. לא, הוא מזכיר לי אותי, שאני שואלת כל הזמן. סליחה, בסדר, הכל טוב. יפה. איזה יופי, יאללה. עכשיו שתביני, הוא עובד בלי הפסקה כבר, מלא זמן. אני שמה לב. זה סיבוב 300 שלו, בלי לנוח. ורואים את זה. אחרת הוא היה הרבה יותר, כאילו, עם ארתור ראיתי אותו הרבה יותר בעבודה. פה כבר אין מקום לשכל להיכנס, כי כבר אין ריכוז. אופיר, אם אתה מעלה את זה לרשת, אז אתה משתיק את הרקע. את זה אתה יכול להשאיר. בוא נה, אפילו הטלפון לא קולט את המהירות. איזה מלך, וואו! תקשיבו, גם הוא כבר. יפה! טוב! הלאה, הלאה! מה קרה? לא ראיתי. מי? אופיר. אופיר? הוא גמור. טוב, אופיר טוב, אין מה להשוות. טוב, זה לא נעים לי.